אנו יכולים ליצור מסלולים בעזרת ציור בתוכנת After Effects CS6. מבצעים זאת דרך טאב ה-Motion Sketch. כאשר אנו נמצאים במשטח העבודה Animation, טאב זה פתוח מצד ימין. אך במידה ואינו מוצג, הוא כמובן נגיש דרך תפריט window Motion Sketch. כאשר שכבה מסומנת בטיימליין, אפשרות חלון ה-Motion Sketch פעילה. נלחץ על כפתור ה-Start Capture, ונתחיל לגרור את הרכב שלנו. הרקע נעלם, וזה כמובן בלתי אפשרי לעבוד כך. בואו נבטל את הפעולה ב-Undo. נסמן בחלון ה-Motion Sketch, את אפשרות ה-Background, תצוגת הרקע בזמן הלכידה. נלחץ שוב על כפתור ה-Start Capture ונגרור שוב את הרכב. נעצור ונמשיך. ברגע שסיימנו, אנו עוזבים את העכבר. במקרה שלי, הסתיים הזמן, אנחנו תכף נשנה גם את אפשרות זו. בואו ננגן ראשית את האנימציה שלנו. בואו נפתח את מאפייני הפוזישן, נלחץ על האות P. כפי שאנו רואים, נוצרו המון Keyframes. המאפיין Smoothing מחליק את המסלול, ‫הוא מבטל יצירת Keyframes מיותרת. הפרמטר נע בין 0 ל-1000, ועל כן, כאשר הפרמטר על 1 כברירת המחדל, הוא בקושי משפיע. בואו נבטל שוב את הפעולה ב-Undu, נשנה את Smoothing ל-10. נלחץ שוב על כפתור Start Capture, ונתחיל לגרור. משחרר. אנו רואים כי ישנם מעט מאוד Keyframes על גבי המסלול, ומאפיין ה ביצע את העבודה. כמובן שאנו צריכים לעבוד על המסלול ולשפר את האנימציה. דרך אגב, אפשרות ה שביצענו למסלול, קיימת גם למסלולים שאנו מבצעים דרך ערוץ ה בחלון הטיימליין. אם נבחר את ערוץ הפוזישן, ישנו תא בנקרא סמוטר המחליק, והוא מבצע בדיוק את אותה פעולת החלקה של מחיקת Key-Frames לא רצויים. האפשרות הראשונה בחלון, capture speed at, מהירות לכידת התנועה. כברירת מחדל, מהירות הלכידה זהה למהירות נגינת האנימציה, ועל כן היא על 100%. אם נרצה לדוגמה שהרכב ינוע מהר יותר, ראשית בואו נבטל את הפעולה ב-Undo, נוריד את הפרמטר ל-50%, ועל ידי כך הזמן ינוע לאט יותר ב-50%, והמהירות תהיה כפולה. בואו נלחץ שוב על Start Capture, ונתחיל לגרור. ונשחרר. שימו לב שכעת הספקתי לבצע את כל המסלול בחצי מהזמן בשש שניות, מה שקודם בקושי הצלחתי לסיים אותו ב-12 שניות. בואו ננגן את הסרט.